עד שאתה לא עכשיו. עכשיו פותח דיבוף. אני לא יכול לסחר את זה, אני לא אדבר איתך. אני רוצה לצאת החוצה גוף חשיש. בפה שלי. בפה שלי גוף חשיש. מה ביקשתי? בפה שלי גוף חשיש. ואתה אומר לי, אתה לא אומר כלום, אני אומר לך את זה. מה זה היה הכל? אני אשים את אותו בפה בחוץ למרפסת של הגוף חשיש. בפה שלי. אפשר לשים אותו פה ואז אני אלך לחוצה. אבל רק לפחות בביטחון שלי. תגיד, אתה אדון רופא יכול להוציא משם? אתה עורך דין? כמה זמן? תגיד, מה זה נווד? לא יודע מה זה נווד. הוא מנווט? אתה יודע מה זה גבוד גולן, דוקטור? מה? אתה יודע מה זה גבוהות? אתה הולך אותה, ואתה יודע אותה. אתה יודע מה קורה לך אחר כך? מה? היית פעם דמנון? ראית פעם תמנון? יש אותך שאלה, תענה. לא. אז לתמנון יש זרוע. כפול 8? תמנון, תמניה, 8. וכל זרוע עושה ככה. כל הזמן, אוקטובוסית.